עורך הדין שמחה רוטמן, שלום לך, לילה טוב. לילה טוב. היועץ המשפטי של התנועה למשילות ודמוקרטיה. אנחנו קוראים היום על היוזמה של שרת המשפטים איילת שקד, לפי הפלסטינים שמבקשים לברר עניינים שקשורים בקרקעות, יפנו לבית המשפט המחוזי בירושלים, ולא לבגץ. זאת יוזמה שהיא ברוכה, טובה. דבר ראשון, זה לא רק פלסטינים, זה כולן. Mm-hmm. זאת אומרת, ההחלטות של המפקד הצבאי, בהרבה, ברשימה ארוכה של נושאים, שעד היום הגיע לבגץ, תגיע לבתי משפט לעניינים מנהליים. אני חושב שזו הזמן מבורכת, כי בסופו של דבר, סוג של נורמליזציה. במשך הרבה מאוד זמן, וזה פרויקט שהממשלה מנסה לעשות בהרבה חזיתות, אנחנו שמענו רק לאחרונה על ההנחיה של היועץ המשפטי שצריך בכל חוק להתייחס למה קורה ביהודה ושומרון. בסופו של דבר, חיים בשטח הזה אנשים, ישראלים, חיים בשטח הזה פלסטינים, וההחלטות והשלטון צריך לעבוד פחות או יותר באותה צורה. אז מה, זה סיפוח זוחל במידה מסוימת? אולי. אם להשתמש במינוח פוליטיקה? אני מעדיף את הביטוי החלת ריבונות זוחלת, אבל כן, אני חושב שבהחלט מדובר על נורמליזציה. אני לא יודע אם סיפוח, החלת ריבונות, אבל נורמליזציה. זאת אומרת, להתייחס, היתרון הגדול כאן הוא באמת שהמערכות שרגילות לברר את הבעיות של האזרח מול הרשות, שעושות את עיקר העבודה, זה בתי המשפט המחוזיים, בתחומים שונים ורבים. יש להם יותר יכולת ויותר סבלנות גם להתמודד עם שאלות עובדתיות, האם בן אדם הוא בעל הקרקע, האם בן אדם יש לו זכות, אין לו זכות, מה בדיוק יש שם, והדברים האלו קורים בבתי המשפט המחוזיים, ויותר מתאים. בגץ זה באמת אולי, גם שם העיסוק הוא נרחב לשאלות הגדולות, נקרא לו כך, ואני חושב ששם, גם שם זה נעשה בצורה מופרזת בהרבה. את הבירורים הקטנים לא צריכים להגיע לבית המשפט, זה יחסוך הרבה מאוד מזמנו של בית המשפט. הרשת סערה מאוד השבוע בעקבות אותו פוסט של אדם גולד על סגנית או בחירה במחלקת הבגצים במשרד המשפטים, והנה אנחנו מתבשרים שיש מנהל חדש למחלקת הבגצים. קודם כל, תפקיד חשוב, ושרת המשפטים אילת שקד לא הייתה שותפה לתהליך הזה. זה נכון, יש תפקידים בכירים בפרקליטות, לפי תקנון שירות המדינה, מחויבים במכרז פנימי. מכרז פנימי זה אומר שבעצם רק אנשי משרד המשפטים יכולים להתמודד לזה, זה לא יוצא, זה לא מכרז פומבי, ורק אם לא מוצאים בפנים, אז יוצאים החוצה. וזה כמובן מאוד מאוד נדיר. אני גם כתבתי בעבר, ורבים כתבו שצריך היה להוציא את המכרז הזה, וגם שרת המשפטים אמרה שלפחות לגבי עתיד היא חושבת שזו הדרך לפעול. השאלה היה אם יש זמן מספיק לעשות את זה לגבי פינוי המשרה הנוכחי, וכמה שווה לריב על זה. וזה תפקיד חשוב שאנחנו מתעכבים עליו, כי אתה יודע, אנחנו נוטים לדבר הרבה מאוד על מינוי של שופטים, שופט מכאן ושופט משם, אבל מנהל מחלקת הבגצים, זה בעצם האיש שמייצג את המדינה, והקו שלו הוא מאוד מאוד חשוב וקריטי לפעמים. זה נכון, אנחנו כמובן רואים, אבל בסופו של דבר זה לא רק מנהל מחלקת הבגצים, אנחנו גם כמובן יודעים על היועץ המשפטי לממשלה, למשל, שלא מייצג את המדינה בעניין חוק ההסדרה. הנושאים האלו הם באמת מאוד מאוד חשובים, מי מייצג את המדינה, והשאלה הגדולה היא האם הפרקליט הזה הוא פרקליט של המדינה, הוא בעצם נציג שלנו, של הציבור, של נבחרי הציבור, שעומד ומגן על הממשלה בפני כל מיני עותרים עם כוונות לפעמים טובות יותר, טובות פחות, או שהוא בעצם נציג של בגץ בתוך הרשות המבצעת. הוא בעצם הזרוע הביצועית, הזרוע הצבאית, אם תרצה לזה, כן. של בגץ. ואני חושב שהקו שמחלקת בגצים לאורך השנים לקחה, היא שהיא בעצם הנציגה של בגץ בתוך הממשלה, ולא הנציגה של הממשלה בפני בגץ. אני מאוד מאוד מקווה שהמינוי החדש יבין את הרוח. אני חושב שהוא עורך דין ענר אלמן, עורך דין מקצועי, ויכול לעשות את זה, להבין את הקו שצריך להיות, לעמוד ולייצג את הממשלה מול בגץ, ולקדם את האינטרסים שבסופו של דבר עליהם הצבענו. עורך הדין שמחה רוטמן, תודה רבה לך שבאת אלינו בלילה הקר והסוער הזה. תודה. תודה רבה.